היום כ"ד אייר, זה שיעור השלישי שאנחנו מתחילים, זה ההקדמה על הקדמה על הקדמה, ובעזרת השם כ"ג, ד' ג' ד' נכנס. לא, ד' כן, ד' נכנס. אני יודע מה ספרתי, זה היום בלילה מה ספרתי ספירת עומר. ספרת כבר? 39. טוב, 39 לעומר. ובכן אנחנו נעשה, אם ירצה השם, עוד הקדמה להקדמה, ונלקח נושא חדש כדי לראו את ההבדלים, ונעשה את כללי הפסיקה בהלכות נידה, לפני ששבוע הבא עוד שבועיים שאנחנו רשמית מתחילים ללמוד סימן סימן, ורוצה לתת קודם כל רקע על הבסיס הלכתי מה יש לפנינו. אז בהתחלה דיברנו על לפרוש מאישה סמוך לבסתה. פעם השבת האחרונה, שבוע שעבר, שבוע האחרון דיברנו על הקגריס, יום המטמא ומהו שיעור. ראיתם כמה מדידות ששלחו בקבוצה, זה יצא שזה בין שקל ל2 שקלים. זה הגודל של הקגריס. זה הדבר השני, והיום אם ירצה השם אני רוצה להתעכב קצת על כמה וכמה דברים שתראו מה רבנו המרן הבן איש חי כתב, ואיפה שמורנו ורבנו תלתו של מרן הרב עובדיה חלק והעמיד את ההלכה רבי אברהם כשולחן ערוך בעניין של הרחקות, פירושו מה שמרן מדבר בסימן קצ"ק. היום בלילה זה נלמד סימן קצ"ק ביורדה בהלכות נידה. זה כל החיובי הרחקות בינו ובינה בשבעה נקיים, או בכל זמן שהיא פרסה נידה עד התפילה, על התפילה מה שצריכה לעשות בסוף תום 7 ימי נקיים אחרי צאת הכוכבים שטובלת. ואז יש הרבה מאוד דברים שמה מותר מה אסור לעשות. עם רגילות של החיים בן אדם מתרגל, וזה כבר לשגרה. התחלת הזוגות החדשים, הזוגות הצעירים, אז מקפידים כי הוא בדיוק עכשיו יצא מהתנור אצל המדריך החתנים, וגם מי יצא שם מהתנור של המדריכת קלות, ובדיוק יודעים, לשים את המפתחות פה. אז ראיתי כמה וכמה מקרים, כולם נותנים דוגמה של התחנה המרכזית, אבל אני לא הולך לתחנה המרכזית, עושה עם הרכבת. אבל באמת בצעירותי ראיתי זה, דווקא שמעתי נידה שהקדוש ברוך הוא רוצה לגלגל לך דבר שתראה, שאתה תראה. ממש במרכז העיר הייתי חוזר לך לכל דרך אוטובוס לקחת, וראיתי אחד לוקח את התינוק, שם את התינוק על הרצפה, והיא צריכה לקחת את התינוק מהרצפה. אתה רואה שזה ילד ראשון, זוג צעיר, אז זהו, הם משאירים את הילד על הרצפה, אתה מבין? כדי שלא הם עוברים מליד ליד. יש הרבה פעמים מקרים, יש את תשובות השח. השח כותב בסוף סימן קצ"ק, זה שח מפורסם. הבאת לבית יוסף? איפה שולחן ערוך? לא, הבאתי ספר הזה, להביא שולחן ערוך. אתה צריך קצת להיות מרושת, שכל יהיה פה. תודה רבה, זה שח. י"ח. זה י"ח, זה יורדה י"ח. אתה צריך ללכות נידה, צלם אחר כך. ככה יש פה איזה שח מאוד מפורסם, ואם יהיה אפשרי להשתמש בו או לא, מורנו ורבנו כבר דנו על זה בטהרת הבית חלק ב'. בסופו יש תשובת השח של שאלה כזו. זה הולך סביב דברי רמה, וזה מאוד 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 הלכה מעשית. שח בסימן? בן אדם צריך לדעת בסימן קצ"ק. כותב בסימן קצ"ק סעיף י"ז. קצ"ק סעיף י"ז. אם בעלה רופא אסור לשמש לה דופק. פירושו אם בעלה רופא, היא זכתה להתחתן עם הרופא, לא זכתה לאיזה אברך או איזה ראש ישיבה, אבל זכתה לרופא, גם טוב. הם מגיעים ממשפחה של רופאים, כן, לא להוריד מערכם, חס וחלילה. כמובן שבית יוסף כתב את זה, וזה נמצא בסימן רל"ו. אם בעלה רופא? כן, בסימן זה ביום, לא. מה שאני רוצה להגיד זה לא אם בעלה רופא. לא, כתוב י"ז. תודה רבה. זה הסעיף האחרון של אני כבר עברתי על יורדה בסימן רל"ו. סעיף י"ז זה הסעיף האחרון של הסימן. האם רופא נתן קדוש ברוך הוא בהם רשות לרפות, או הם מרפאים? פשוט הוא ברור שהם, קדוש ברוך הוא נתן להם רשות לרפות. אם ככה בית יוסף מתחיל בסימן רל"ו, שכן. ורופא ירפא. אישה זרה מותר לו לבדוק דופק אשתו, לא? לא, שמע. קודם כל בוא נראה מה כתוב. זה המקצוע שלו. לא, ועם הכפפות כבוד הרב.
ואם הוא ישן עם הכפות בלילה, בוקר לטול ידיים או לא? מה אתה אומר? לא צריך. צריך, אבל צריך. לא, יש טעם, שני טעמים. יש טעם שנגע בזה, ויש... יש 5 טעמים. לא, 2 אתה מכיר את הרשב"א והראש, בסדר גמור. יש גם הזוהר, יש גם בית יוסף, וגם שדת הרמב"ם. וגם, בסדר. טוב, בואו אני אקרא איתכם. נתחיל אתה מסעיף ט"ו. הרשב"א זה מה שהרב הביא בשיעור, שהרב אמר, אבי עומר. כן. ראית את זה? שהרב אמר לו שיש לו 2 שאלות על זה. הרב סיפר את זה פה. אני מספר על זה? כן, שהרב אמר לו אחר כך שיש 2 שאלות על זה. אם הוא חולה ואין לו מישהי... אם הוא חולה ואין לו שאם משמשנו זולתה, מותר להשתמש בה רק שתיזהר ביותר שתוכל להיזהר מרחצת פניו, ידיו, רגליו והוצאת מיטב בפניו. מה הפירוש? אני אסביר. תכף אתה... ט"ז אישה חולה והיא נידה, אסור לבעלה ליגע בה כדי לשמש כגון להקימה ולהשכיבה לשמיכה. הרמה ויש אומרים אם אין לה משום שמשנו מותר בכל, לכן נוהגים אם צריכים הרבה לכך. אם בעלה רופא אסור לשמש בה דופק. ולפי מה שכתבתי דונוהגים יותר, אם צריכה עליו למשמש לה, כל שכן מותר למשמש בה לדופק, ואם אין לה רופא אחר צריכה עליו ויש סכנה בחוליה, ההן כן בכל חיים סימן פחת. אם מותר לנידה להיכנס לבית הכנסת ולהתפלל. אז כאלה אומרים נידה לך להיכנס לבית הכנסת. מה זאת זה לא אומרת? נכון, זה לא אם כתב הוא את זה חולה, בשו"ת אם בעל חב"ד חולה? חלק ג' שזה מותר. מה זאת אומרת? אם בעל חולה, אין לו מישהי שמשמש. מה זאת אומרת? אם בעל חולה, אז אין מישהי לשמש את אשתו? אם הוא חולה ואין לו מי שימשנו אם היית בזמן הגמרא עכשיו הייתי מוציא אותך בנידוי, תגיד מה יש לך? הוא לא יודע. יעזור לה זה נקרא לשמש פה. לשמש זה לא מה שאתה מתכוון. מה זה? לשמש זה לעזור לו, להרים לו את הראש, למזוג לו תה, לשים לו את התרופה באוזן, או לבדוק לו את זה. מה זה משנה? תגיד, מה קרה לך? אם זה ככה, אין לך אסור לעולם להיות חולה. שימושה זהו לימודה. שימושה זהו לימודה. יותר שימושו, רק שתיזהר ויותר תוכל להיזהר. יש שח כאן. אתם איתי? יש שח. כל הזמן אנחנו לומדים לשמש זה לשמש. או אחרת לומדים. לא, יש. תסביר לי מה זה שמש של בית כנסת. שמש. מה זה? שמש את ה... טוב, סעיף קטן כף. חברים, יש שח בסעיף קטן כף. כותב, רבי יוסף. מי הוא? אם חולה מסוכן ואין שם רופאים, משמע קצת מדברי תשובת הרמב"ם, סימן קכ"ז, דשארי מפני פיקוח נפש. אלא דשלומר, דלתמי עזיל דספירלה, דנגיעת הנידה אינה אלא מדרבנן. רבי אברהם, אומר השח שנגיעת הנידה היא מדרבנן. שח סעיף קטן? כף. אבל, להרמב"ם, רגע. בהלכות איסורי בעה, סימן כ"א סעיף א', נגיעת ערווה אסורה מן התורה. ובכן אנחנו רואים מחלוקת מפורשת, שאם אישה נידה אסור למשש? שהוא רוצה לגוע בה והיא נוגעת בו, איזה איסור עובר? מחלוקת, או דרבנן או דרייתא. דעת הרמב"ם דרייתא, שח אומר זה דרבנן. עכשיו יש לה כאבי ראש, עזים. היא אומרת לי, אני מת, אתה תעשה לי מסאז' אבל אסור לי. יפה מאוד. אבל מה אני אעשה? זה של... וואלה, יאיר, היום אתה מתחיל להפגיז. יפה. אני מוחק לך את השאלה הזאת על המשמשה, אז אני מוחק. בסדר, לא כתבת אותו. נמחל. אם יש לזה. שח עם כף סופית. כפות, תשים. לא עוזר. קשרתי לרבנים, אמרו לי אין. חשבתי על זה, אבל אמרתי שספתי כהן. כן. אבל השח מסיק שזה רק מקצת תאווה. מצוין. יפה מאוד. יש היתר שכבודו הגיע מוכן. אתה מוכן לשמוע? תסתכל על זה, מה כותב לך בסעיף י"ז בסוף? צריך להביא את השח, הוא ודאי הביא את השח. אין פה. השח? מה אין פה? מה אין פה? השח? אם בעלה רופא אסור לשמש. איפה שח? תצביע פה איפה שח. שבעלה רופא. אני רוצה לדבר בהמשך של שח. הנה. מה? אם בעלה רופא, אסור למשש לה הדופק. כותב, הנה השח. מצוין, תראה עכשיו מה הוא מדבר על שח. הוא מביא מחלוקת רמב"ם ושח, אך אף על פי שיש פיקוח נפש, אפשר דאיסור משום אבי זרעיו וגילוי הראיות. וצריך עיון. עד כאן לשונו בית יוסף. ואין כתב עטרת זהב. ועכשיו תראה את ההפגזה הבאה. ואין נראה לי, דוודאי, אף לרמב"ם, ליכא דאיסור דאורייתא, אלא כשעושה כן דרך תועבה ותיבה בידה. מה שאני רוצה לומר בסימן קנ"ז סעיף קטן י' ומה שאין כן אחא
ובכן המנהג הפשוט שרופאים ישראלים ממששים הדופק של אישה, אפילו אשת איש או עובדת כוכבים גבוהה, אף על גב שיש רופאים אחרים עובדי כוכבים, וכן עושה שאר מיני ממושים אפילו דרכי רפואה, אלא הדבר פשוט כמו שכתבתי. וזה נראה דעת הרב לעניין בסימן קנ"ז, משמע מדבריו שהרמב"ם כמו שכתבתי שם בסעיף קטן י', וכאן ההיתר מישוש הדופק בכל מקום, זה סיום. בהן סכנה אסור לבעלה משמש דופק כשאישה נידה, והיידתי בתשובות הרמב"ן כדברי הרב. ובכן פה מפורש השח מחילה, נסיים את המשפט מחילה, שהיום שח חילק את כל הנושא בין יש בו סכנה ואין בו סכנה. אולי חס וחלילה יש לה התקף לב והוא יכול להציל אותה. לא, זה משהו אחר. הוא יתחיל, הוא יתחיל, זה מותר. בחדיש הוא יתחיל במקום לגעת. לא, מיגרנה חריפה. זה השאלה הראשונה מאיפה הוא יודע? אל תהיה קיצוני, זה כן. מאיפה הוא יודע? אבל הוא לא יודע. בזה אתה צודק. אבל הוא בא שאל שאלה, רבותיי, לא להתווכח, בואו תשמעו עד הסוף. הוא בא רבי יאיר שואל שאלה, יש לה מיגרנה, יש לה מיגרנה עזה. אומרת לך, בבקשה תעזור לי, אני מטפסת על הקירות, אתה לא מכיר אותה מאתמול, אתה נשוי איתה כבר 20 שנה, ואתה יודע איך זה נגמר. אחר כך יומיים סוחבת את הראש שלה מהקושי, אבל היא לא מתה. 20 שנה פה לידך, לא קרה לה כלום. עדיין אוכל לך את הראש. אבל כרגע זה המיגרנה. האם זה נקרא דבר שיש בו סכנה או לא? הרגע זה פיקוח נפש. אם אני לא נוגע בה, מחר זה ג'ון בזן. אתה לא בן אדם, אתה זרקת אותי, לא אכפת לי, כולנו לשם הרב. אז מה תעשה, איסורי דאורייתא? תקשיב, אני שואל. אני רואה שזו מילה שחוזרת על עצמה, צריך פה עכשיו תרגום. שמה? ג'ון בזן. ג'ון בזן זה אתה נשמה שלי, אתה חלק ממני. ג'ון בזן זה כמו שגר שגרי, שגר שגרי. רגע, הוא חייב להגיע לכאן, הוא צריך להכיר אותי וללמוד ליד את הבוכרי. זה לא יכול, זה ג'ון בזן משגר. אחרת אי אפשר. הנה עוד ג'ון בזן הגיע, הוא לא יודע. מה עושים הרב? הרב, מה דעתה? אני רוצה להגיד לפעמים נראה שלא ייבהל ממני, אבל מה שאתה שואל עכשיו זה סיפורי פישי בובום. אתה אומר זה סיפורי פישי בובום? זהו, זה סיפורי פישי בובום. זה לא עובד ככה. מה זה עכשיו? נכון, יאכל לך את הראש מחר, אבל זה... אתה שואל אותי, אני לא יכול להגיד לך שאתה רוצה להביא משתך מחר, מה יהיה לך? שאלתי מה יהיה לך בבקשה. הבאתי אותך עד המקור? כן. קראתי לך מה כתוב בפנים? בבקשה. שולחן ערוך חושש על זה שאני יכול לבוא עליהם, שזה איך זה נגמר. אני יודע, יצא רע. יכול, בסופו של דבר, חס ושלום, אני יכול לעשות דבר. אבל אי אפשר במצב הזה שהיא צועקת וצורחת לבוא עליה. אתה מדבר רגש עכשיו, רגש. רגש. רבי אברהם תמיד היה מצדיק אותי, הוא היה פרטנר שלי. רגש. זה פשוט פדרוג, זה שכך פדרוג. פדרוג, אז נע שגם פדרוג. אני אמנם מקבל כל הדברים האלה, אבל אם הוא רופא, זה קודם כל להציל את המשפחה. גוי ואישה בנידה, מישהו אחר, הוא מטפל בכולם והוא מזניח אשתו. הלכה איתך, בסדר גמור. בסדר, הבנתי. עוד פעם, עכשיו תראו מה הוא אומר. עכשיו בא ואומר דבר נוסף, ואם הבעלה רופא? זה המקצוע שלה. אם הבעלה רופא מדהים? והיא בנידה. בסדר, והוא צריך לבדוק אותה עכשיו. כן. עכשיו אתה אומר, אין לה מיגרנה, בעלה רופא, והיא לא מרגישה טוב, היא השתתחה על הרצפה. מה בעלה עושה? גדל והתקדש ורבה. מתחיל בחדיש. שופך עליה דמי מים. ועל מי אוכל, האישה על הבעל או הבעל על האישה? אם לא תעזור לה זה מה שתגיד. אתמול, אשתי פתאום כמה, מתקשרת אליי. אני בחדר אחר. אנחנו לא ישנים ביחד, בנפרד, נסירים. מה קרה? מתקשרת אליי. אתה לא יודע מחמיר אתה. ככה, לא, אם צריך אני הולך, אבל אם לא צריך לא. אז מתקשרת, לא מרגישה טוב, נראה לי התקף. אני באתי מיד ככה, אם אני הייתי רופא, אני אמרתי שאת יודעת מה, שום התקף, תלכי כמה צעדים, את עכשיו אכלנו, נכון? מיד נכנס לשם. לא טוב. צריך קצת ללכת, אמרתי, את לא הלך, כבדים, גם אני כבד אמרתי, אבל אני מתגבר. אבל את לא, זה לא קרה שום דבר. כמה, לקחתי אותה קצת, הסתובבתי,
אומר, תיקח אותי לרופא, תיקח אותי, תזמין אמבולנס. אני אמרתי, תירגעי, אחרי 10 דקות אני מזמין אמבולנס. אמרתי שאחרי 10 דקות, בואי נלך קצת, ירדנו למטה, בואו נעלה עוד פעם במדרגות, כשעולים ויורדים, אחרי אמרו עזב אותי, עזב, אמר. אתה לא הבנת רמז. איזה התקף לב אמרתי. רמז לא הבנת, היא רצתה אותך שתבוא, תגיד לה מותק. אני אמרתי, מה קרה לך? קיבה היא לוחצת על הלב, קיבה עושה כזה, קיבה, היא משחקת תפקידה, קיבה. מה עושה במצב הזה? בעלה או הרופא? הרופא. יש לה מיגרנה. אין לה דבר שהוא מסכן חיים. מיגרנה לא. מיגרנה אין יותר. מיגרנה אין יותר, אין פה מה לעשות, מיגרנה זה לא סכנה שיש בה. כל אישה זה סכנה. מה מוגדר? מה מוגדר? אני חייב לשלוח אותך, אני אשלוח אותך לרב ישי. יאללה. אתה פה אחרי צי ג'ון בזן, ומשנה ברורה חלק ג'. איזה תשובה, בסימן כ"ח סעיף י"ז. רגע. כל דבר שאין בו סכנה? מה סכנה? אין בו סכנה, זה נקרא מכת אם חלל. אני שם כפפות, הרב. עוד פעם זה נקרא? עזוב אותי מהכפפות האלה אתה עכשיו. הרב. אתה מוכר כפפות. לא מרגיש, אני... חולה שאין בו סכנה, זה נקרא? תמתין רגע, נביא את שולחן ערוך, עכשיו נקרא. זה נמצא באור החיים, בסימן ש"כ. אבל בקליניקה באות כל הנשים, עזוב, זה עוד... לאשתו לא תטפל, הרופא, הוא רופא. טוב. אורח חיים סימן ש"כ? ש"כ. ש"כ. זין, חטא, אבל אני רוצה לקרוא יותר מוקדם מכת חלל. הרב, אז לסיכום, רק אם היא חולה שיש בה סכנה, או אם זה פיקוח נפש, או ממש חולה מסוכן, אז מותר. ככה זה מסתבר מי השח, אבל מעט נלמד את השח בהמשך. הרב, שמע את מה שאני אומר? כן, כן, כן. ש"כ סעיף ד' ש"כ סעיף ד' מכה של חלל אין צריכה עומד שאפילו אין שום בקיאים וחולה אינו אומר כלום ועושה לו כל שרגילים לעשות לו בכל, אבל כשיודעים ומכירים באותו חולי, אתה שומע? כשיודעים ומכירים באותו חולי שממתין ואין צריך חילול, אסור לחלל עליו אף על פי שהיא מכה של חלל. סעיף קטן ט"ו ט"ז בא משנה ברורה כותב זה באורח חיים סימן, עכשיו אני כותב את זה. אורח חיים סימן ש"כ סעיף ד'. סעיף ד' משנה ברורה סעיף קטן ט"ו ט"ז כותב משנה ברורה וכן שכתב כשרופא או חולה אומרים שאין צריך שאינו מחללים. ברצוני לומר כשמכירים בבירור שלא יתגבר החולי יותר על ידי המתנה עד הלילה כמו שכתבתי בהמשך. בקיצור, אתה רואה ש... כן קוראים לה, זה ה... כאבי הראש הזה, נו? מיגרנה. מיגרנה, תודה רבה. מיגרנה היא באותו הגדרה כמו שאמרתי עכשיו. אבל כאבי ראש זה כמו כאבי לב. הרי בשבת התירו לקחת כדור לבן אדם שיש לו כאבי ראש. מצוין, למה? לא בגלל הלב. לא בגלל הלב. לא, אבל יש... אלה התירו לו כדורים בשבת כי אין שכחת סימנים ומשכך כאבים. זה לא רפואה, זה משכך כאבים. וככה דעתו שהרב בליקוד יוסף חלק ד' ועכשיו ממש לאחרונה וכמה שיעורים הוא דיבר על זה מותר שמותר לו פתלגים, מותר לו נלגים לקחת בשבת. אני ידעתי שאסור, בגלל שכאילו רק אם הוא נופל למשכב, כתוב. אבל לאישה, זה כבוד הרב, לאישה זה יותר מעזרה לאישה תשומת לב. כשאתה נותן תשומת לב, אומר שמסתכל דופק וזה מרגיע אותה, זה משהו אחר. הוא רופא, כל הגויות הוא נוגע, כל המלוכלכות ואשתו לא ייגע. מה זה, הוא יודע שמיגרנה הוא עוזב אותה. תפעיל את הרגש, תשאיר בצד. יש הלכה ויש רגשות. ביוסף. הלכה ורגש לא מסתדר ביחד. לבוכרים יש הרבה רגש. נשמע למד רפואה שלא יכול... אבל רבותיי, אני חשבתי שבאיסור והיתר זה קשה להוציא את הבוכרה מתוך הבוכרים. אני רואה שפה. ועוד לא רוצה לדבר על האבלות, בשביל זה אני בכלל ברח עם אבלות. זה לא מסוגל. לא מסוגל להתמודד, כי מכך לא יוצא הזמן. אבל סומכים על החתם סופר. כן. אני נסעתי להיות רופא בסמרקנד, רציתי להיות רופא, למדתי כל התרופות, כל הדברים, הייתה לי אחות, בת דודתי, אז לימדה הכל, אני לקחתי את כל המסמכים שלי, רציתי ללכת. דוד שלי הגיע לסמרקנד, החזיר אותי, הכניס אותי לבית ספר למוזיקה. אמר שאני רוצה שלא תהיה רופא, פנצט אחד ימות, אתה לא יהיה לך חיים. לקח אותי למוזיקה. חבל שלקח אותך למוזיקה, חבל שלא היית רופא. לא, אני גם לא מצטער.
לא מצטער. טוב. הנה, גם לא רבותיי. יכול לעזור לאשתו, מה הטעם? מה הטעם עכשיו? לא, עכשיו זה אין שום קשר לאישה, יש קשר להלכה עכשיו. עכשיו, זה היה למשל אחד מהדוגמאות הקלאסיות שמופיעות במחלוקות, ועכשיו אני אתחיל מה שרבנו בן איש חי כותב, ומה שמרן לבית יוסף חלק, וגם דעתו של מרן רבנו, רב עובדיה, וגם שולחן ערוך. אני אקרא לכם שולחן ערוך בסימן קצ"ח סעיף י"ב. ברשותכם, אסור לצוק לו מים לרחוץ פניו, ידיו ורגליו, אפילו אינו נוגעת בו, אפילו הם מים צוננים. סימן קכ"ח? לא, זה סימן קצ"ח סעיף? יורדיה סעיף י"ב. לשון השולחן ערוך, שאסור לצוק לו מים לרחוץ פניו, ידיו ורגליו, אפילו אינו נגעת בו, אפילו הם מים צוננים. זה אומר שאישה אסור לשפוך לפני בעלה מים, אפילו צוננים, אפילו שהוא לא שוטף, זה לא איזה חיבה, אלא בא לשטוף את הפנים שלו, לשטוף את הידיים ואת הפרצוף, הוא כולו מלוכלך. מה זה, זה חיבה? אתה רואה אותו מלוכלך, מה הוא אומר, וואי, כמה אני אוהבת אותך שככה אתה בא שחור מעבודה מסריח. לא, אבל אם אתה רואה שיש פה גזרה נוספת שאנחנו לא מבינים. בכל הדברים שלנו זה גמרא מסכת כתובות דף ס"א עמוד א', גמרא אומרת שכל מלאכת שאישה עושה לבעלה, נידה עושה לבעלה, חוץ מידיו, פניו ורגליו ורחיצתם. ישנם בזה שתי ביורים מה זה רחיצת ידיו, פניו ורגליו. הביור הראשון, שהאיש רוחץ ואישה שופכת עליו המים, היא שופכת את המים והוא שוטף, ופירוש השני שהבאת קיטון של מים כדי שירחוץ מהם האיש. הרשב"א, רבנו שלמה בן הדלת, כותב לבאר שא' שכתבו סמ"ק וסמ"ק, ספר מצוות גדול, ספר מצוות קטן, רבי משה מקוצי, והגות ממוניות, וגם הבית יוסף ככה כתב בסוף דבריו, הוא כותב בספר יריים, ככה כתב, זה רבי אליעזר ממיץ, כותב שבחידושיו והגות הביאו דברי ספר יריים שכתב לבאר דין רחיצה פניו ורגליו, דהיינו שבביא קיטון של מים ורוחצת את האיש. הטור כותב מדברי רשב"א שאסור לצוק למים לרחוץ פניו וידיו ורגליו. עכשיו שולחן ערוך מה עשה? שולחן ערוך עשה כמו הרשב"א שאסור לשפוך לפניו מים כדי לשטוף ידיו, פניו ורגליו. יש פה תז, אני אעשה לכם רק וואי. מז'נח, מה זה? תז, איזה סעיף? תז נמצא בסעיף קטן ח'. סעיף קטן ח'. הוא הביא את הרשב"א ודייק במשמעות הדבריו, אין איסור להביא קיטון מים, כי זה שום תועלת מזה. ועל זה תז כותב... מה זה, אסור לצוק לו מים? כן, שברחתי את תז. עכשיו אני שלחתי לך. כן, ותז אומר שיש להתיר לבית קיטון של מים כפשוטו של דברי שולחן ערוך, שכן כתב הדרישה. שח כתב על זה שזה אסור להביא קיטון של מים, כדת הספר היריים. בקיצור הלכה למעשה כולם הם באו ואמרו שהקיטון הוא לא בא בסיפור, אלא זה שפיכת המים לפני בן אדם כדי לשטוף פניו, ידיו ורגליו. לפי התז גם לשים בכלי לכאורה. כן, ככה יוצא לפי התז, ואני לא רציתי להיכנס בתז הזה כי הוא נושא נפקא מינה נוספת שראו את ההבדל בין הטעמים, ותראו עכשיו מה זה הלכה ולמעשה. דעת רבנו בן איש חי בפרשת צו, פרשת צו סעיף קטן כ"ה, כותב שאסור לתת לפני בעלה קיטון של מים והכלים שרוחץ לפניו, ידיו, פניו ורגליו. תודה רבה. אפילו מים צוננים. זה פירושו שהרשב"א, סליחה, שהבן איש חי פסק את העם השני. אבל איפה הסמ"ק, הבית יוסף, הטור, כולם לא פסקו ככה. הבן איש חי לוקח את החומרה צד אחד קדימה, one step forward, לוקח אותו צד אחד קדימה, שאומר לך שכל זה אסור אפילו להביא קיטון של מים לפניו. עכשיו, כל זה צריכים לדעת האם זה כנגד דברי שולחן ערוך או לא. בטח, מפורש נגד דברי שולחן ערוך. ששולחן ערוך לא כתב ככה, אלא כתב שאסור לצוק ידיו, פניו ורגליו, אפילו אינו נוגעת בו. עכשיו, בלשון ששולחן ערוך כותב אינו נוגעת בו, משמע אפילו שיצוק מים עליו ישירות ולא נגעת בו, וזה איסור. אבל להכין לו אמבטיה, יהיה מותר או לא? תודה רבה. אם
זה לא בפניו בכלל. אני בא ושואל, מה שטעם השני, טעם השני בא ואומר, רבותיי, אתם רוצים לאכול אחר כך להמשיך או... אני מכבד הכל. רגע, זה מה שרצית? אבל אם זה בעיר אסור. זה אסור, כן. אבל צריך להחליף אחר כך שנים. זה התכוונתי. אבל זה לא בפניה. לפניה לא דיברנו, דיברנו שלא לפניה. שואל, מה ההבדל אם היא נמצאת בעיר או לא בעיר? נמצאת בעיר היא יותר זמינה. יותר בעיר היא יכולה להפתיע אותך פתאום ולהיכנס בבית. היא נמצאת בעיר. נעשה לך הפתעה, ספרייז. לא יושב במיטה המיוחדת לה אפילו שלא בפניה. שוב אותך. איפה? מה יש כזה? הרב זה... אנחנו עברנו. איפה סעיף? עכשיו לומדים, מה אתה רוצה? סעיף A. עכשיו אתה לומד? קופצה אף אחד פה לא מלאך. זה לומדים, מה אתה רוצה? מה אתה נבהל? אני עומד על זה מה שחפש. הוא אומר, עדיף להיות בשוגגים מאשר לזה. בדיוק, מה אתה שואל שאלות עכשיו? עכשיו לומדים. הרב שאלה. עכשיו מיטה משותפת. בדיוק עכשיו מה שאתם מילים. מיטה משותפת הרב. סדנים אחר כך צריך להחליף או לא? מה זה נמצא? צריך שיהיה מיטה נפרדת. צריך שיהיה מיטה נפרדת. אם זה מיטה נפרדת, הסדין זה לא יכול להיות סדין של המיטה גדולה. צריך שיהיה זוגי. אני אגיד יותר, בסדר? אפשר להגיד יותר? בשמחה. אתה לא מוקלט, בכבוד. נגיד שהמיטה אחת, אין מיטה נפרדת. אבל ברגע שיש לך את הנידה, היא הולכת לחדר אחר, או שהוא הולך לחדר אחר. שהוא ילך. נגיד, כן? יהיה לו שקט, אף אחד ישגע אותו. אז עכשיו, צריכים להחליף סדינים, נכון? איזה סדינים צריך להחליף? הוא יושב במיטה אחרת, מה עכשיו סדינים? נגיד שהוא יושן והיא הולכת, נגיד, אז צריך להחליף? לא. למה צריך להחליף? אם הוא לא יושן איתה, יושן לבד, מה שלא יחליף? לא, אבל יש לכאורה הריח וכל החיבוק והוא נזכר לזה, לא? נזכר, ריח לכוח להשם, מה זה עכשיו שייך? לא, אבל שמענו את הדבר הזה, אני שמעתי את זה. שמעת את זה, אני יודע מה ששמעת, אבל זה לא מדובר. מה שאתה שאלת, זה נמצא פה, לא יושב מיטה מיוחדת לה אפילו שלא בפניה. בהמשך, שכותב שולחן ערוך, בסעיף ו', אתה שומע? כן. לא אישה נימה במיטה, אפילו כל אחד בבגדו, והם נוגעים זה בזה. הרמה כותב, אפילו יש שכל אחד מצא בפני עצמו, כאילו מצאים בפני עצמו, ואפילו אם שוכבים בשתי מיטות ומיטות נוגעות זו בזו, גם זה אסור, זה המרדכי. מיטות נוגעות זו בזו, זה כלשהי צריך קצת להפריד. רק צריך ללמוד, יש פה שנתון מאמר מרדכי אליהו נותן שיעור שפושט את היד שלו תגע בו כמה זמן, זה ממש זמן לדורנו מדברים. התחלת? אבל לא לעשות כמו חסידים. חסידים? לא, הוא עושה מצווה, אני מברך אותך שאתה תהיה עשיר כמו החסידים, אבל בזה צריך. לא, זה אצל ברסלבים כאן. לא נכון, מה אתה משקר? שם בזמן. אל תיגע לו ב... חוד, כך דירה. אין דבר כזה, מה זה ברסלבים? עליו. בהזור ברסלבים, הכל בסדר עושים, אלו, ברטוק. הכל מצוין אצלם. подожди, смотри, сказал. מה בן איש חי? מה שאני אמרתי זה אין בעיה, נכון? חזרנו בעניין, כן. חזרנו בעניין, אני יכול לחזור הכרית שלה. רגע, רבי אשר, אתה נכנס עכשיו בפרטי פרטים, אני לא באתי לדבר על זה. כשנגיע לסימן הזה, אנחנו... לא, הכל בסדר. רק אני רוצה לתת סקירה, שנכניס אתכם קצת באווירה, גם בנושא הזה. יש לנו את השולחן ערוך, כמו שאמרתי, בסעיף י"ב, שאמרנו על השופך מים. עכשיו, רבותיי. צריך להביא כל אחד שיביא שולחן ערוך. הרב שיגיד לכל אחד שיביא שולחן ערוך. אני אומר לכם, כל אחד יביא שולחן ערוך. לא, כי כל אחד רוצה לראות בספר ולראות לאחוז אחר. כל אחד יביא שולחן ערוך. אז החיים היו יותר קלים, אני שולח לכם את זה ישירות. כל סעיף שהרב אומר, זה כבר מופיע. חברים, אסור לצוק מים. אסור לצוק מים. תביאו ספרים, שולחן ערוך. אתם יודעים מספיק גדולים. אסור לצוק מים פעם רביעית. פעם חמישית אני מוצא בחוץ. כמו המחירה, פעם ראשונה, פעם שנייה, פעם שישית זכה. פעם חמישית בחוץ. אסור לצוק מים בפניו.
ידיו, פניו ורגליו, אפילו אינה נוגעת בו, אפילו הם מים צוננים. זה הרשב"א. זאת אומרת, הבאתי שתי דעות, נכון, זה הרשב"א, סמ"ק וסמ"ק, כך כותב, ובית יוסף הביא את זה בספר יריים, הוא הביא את המקור בספר יריים, שהוא כותב בחידושיו בהגות ממוניות, שהביא דברי ספר יריים, שכתב לעבר דין רחיצה פניו וידיו ורגליו, היינו באותו קיטון של מים כדי שרחוץ במש. אבל להלכה לא כמוהם, יש את הדיוק של התז והשק שדיברנו, ובכן סיכום הדברים, תזכרו שאסור לצוק מים, אפילו מים צוננים בפניו, להביא כלי לפניו מותר. על זה בן איש חי בא, כמו שאמרתי פרשת צו, סעיף קטן כ"ה, שנה שנייה, בא ואומר חברים, לא, אני פוסק בספר היריים, חסידה בקדישה, בבגדד היה ככה מנהג אלוהי ברוך הבא. וככה הם מנהג שהם מחמירים בזה. זה הביאו דבר, שגם שמו בפניו כן, לא רשם לפניו, אלא גם להביא קיטון של מים, זה אסור. כך הוא אומר, כך היה מנהג בגדד. כן, גם השק ככה. להניח לפניו כלי מים. נכון. אבל עכשיו, אפילו שאינו נוגעת בו, זה אסור. מלישון, מה שמרן כותב, עכשיו אני שואל אתכם, תראו איך לומדים, אנחנו מקסימים כללים איך לומדים הלכות נידה מדברי בית יוסף. שכותב השולחן ערוך, אינו נוגעת בו, אינו, איך כתב פה, אסור לצוק במים, אפילו אינו נוגעת בו. זה לא מובן מאליו? רגע, מצוין, לא יודע אם זה מובן או לא. שכותב לכם שאפילו אינו נוגעת בו, משמע, אסור או מותר למלות לאמבטיה ג'קוזי עם הבעבועים יוצאים בו וגם שמנו 3 ברווזים שחור לבן כזה עושים לו קקה גה גה גה. כן, מותר לו לעשות דבר כזה או לא? כן, זה לא שאלה. נראה ש... היא רק מכינה לו את זה? לא, כל הבעיה שהיא נוגעת, אבל ככה. לא לפניו, זה לא כלי ולא מים כאלה, טוב בסדר. בשביל מה צריך אישה אם לא תשאר? תלוי למי הרב, תלוי למי. האישה בטח תכין לו בן אדם חם בוכרי, אסור לו לעשות את זה. אם זה אשכנזי, היא יכולה להכין עד מחר. זה חונדול. כן, חם בוכרי, כמונו הרב, אם היא תכין מים, כבר בתוך מים אתה תערב. תגיד, וואו, איך הוא מילת את המים, איך זה יכול להיות בעיה. אשכנזי, לא, הכל בסדר, הכל בסדר. תסגרי את הדלת, תורידי את הפייה, שימי שמה. בוכרי אחר. היה לי חברותה, אני 7 שנים למדתי איתו, הוא אומר רק מצווה וכל אחד בחדרים. זאת אומרת בוכרים, צעיר. בוכרים גם טעו, היה לנו תשתקצ'ה ואוף טובה היה לנו. תשתקצ'ה זה כלי, וזה קומקום כזה, אוף טובה, מים. והבעל אתה יודע מה זה תחתקצ'ה? בעל צריך ללחוץ פנים ידיים, אישה באה ונותנת לו ביד את המים. תסביר מה זה תחתקצ'ה. אסור לו לשתות. כתוב לשם בפרטים. אסור לו לשתות. זה מה שהיה רק פה איתך והולך. כן, היה אומר כל הזמן, אמרתי לו, איך אתה מוציא קליפה? אתה רואה, בינתיים שאתה יותר פה איתי שנה פלוס, אני התקדמתי. אתה רואה? אתה רואה שכבר אני שולח בעניין. עוד יותר תהיה מופתע ממני. טוב, אבל אין שום נגיעה פה. ממלא לו את המים. הוא אומר לך יש עירורים. עירורים קשים. מה אתה? בתוך המים, איך היא מלפת המים, איך זה, עכשיו אני בא. אני לא מתלבש אפילו השם מרחם ואני הולך, חס ושלום. זה עירורים, זה צערה, מה לעשות? איזה עירורים? שמו לזה גדר. אבל איך רבי אברהם אמר לך? הלכה זה דבר חנדול, אין פה רגש, צריך שכל, צריך לדעת פוסקים, איך מרן אומר, פוסקים, להלכה למעשה רבותיי, אני תפסיק להרבב אתכם, מה שמרן כתב, מלשון שאינו נוגעת בו, משמע שמותר גם לצוק מים עליו ישירות ולא נוגעת בו, ובזה הוא אסר, אבל להכין, שימו לב, אבל להכין לו אמבטיה זה מותר. והוא לא בפניה. לא לפניה, זה מתיר להגדרה. שלא לפניו, והוא יכול, ללחוץ עליו לבד, כך דעתו של מורנו ורבנו בהליכות עולם, חלק A. מורנו ורבנו כך כתב בהליכות עולם, חלק A, עמוד קל"ג, גם יש תשובה על זה, שפקתי ממנה. יביע אומר, חלק ו'. הרב תשובה ביביע אומר, חלק ו', ויורד על סימן י"ט, שהתיר להכין מים חמים לבעלה, ומה שכתבו ראשונים שאסור לצוק מים על ידי בעלה, זו דווקא לצוק, אבל להכין בלבד מותר. וככה פסק מורנו ורבנו בטהרת הבית חלק ב',
עמוד ר"ו, וזה דעתו של המרן הראשון לציון מורנו הרב באלקוט טהרה, בהקדמה בעמוד ז'. יש גם כאלה זה שעשו? אחד, אז כן, זה בן איש חי, ביניהם, שח, הוא הסביר את הספר היריים, הסביר את בית יוסף, כך הם למדו. זה הדוגמה קלאסית, תראו איך בן איש חי לקח את זה לקצה השני. אם היית לא יודע את ההלכה הזו, תסתכל, מה הוא אמר לך? רגש, הוא בא עם המגבת כל עם החלוק, עכשיו אני בא, הוא לקח איזה כף קיר, הוא רציני. אתה רואה שלפי ההלכה, שום בזן, אבל גם את הבן אדם יודע הלכה. סיו, ויודע הכל, יש יצרה. גם אם יודע הלכה. אם במנוול הזה, יחם לבית המדרש. אם לא עוזר, ישים בגדים שחורים. תכריכים. כן. עכשיו דבר נוסף, זה גם הלכה לבוכרים. לסדר לו מיטה, להציע לו את המיטה, לידו אסור. קרים וקסתות ושאר הדברים. בן איש חי שוב בפרשת צו, אותו פרשה, זה קל לזכור את זה באותו פרשה, ואפילו באותו אות הוא מדבר, פרשת צו, סיכמנו, שואל אמבטיה, מותר, לא יתבלבל. שמעת? אני אמרתי, מותר, מה צריך אישה? לא בפניה זה... הוא אומר בצד שני, שאישה צריכה לעשות, לא נידה, מי שאישה צריכה לעשות. חייבת, זה העבודה שלה. זה העבודה שלה. בשביל לא מתחתן. אנחנו לא עושים שום דבר, ואישה עושה הכל. בטח. שום דבר. אבל אתה לא... אוכל מוכן, הכל זהו. אבל אתה לא בדור של ממי. זה בדור הקודם. אתה לא בדור של ממי, היום זה משהו אחר. אתה מכיר את זה? בגלל זה יש בעיות גירושים פירושים, לא היה גירושין אז. היא ידעה שהיא שייכת לבעל, זהו, ידעה את זה. לא היו גירושים. היא כבר פה אומרת ששוויון. גלגול הבא, בלי נדר, גלגול הבא שגדול ברוך הוא יגל אותנו, לא יצא כולכם לראות סמרקנד, בוכרה, זה מקומות כאלה אותנטיים שמה. שמה, אנחנו אורגינל, שמעת? חוזרים לשם. זהו, היה פעם סדר בעולם. אפשר כל זה להשתתף. סדר בעולם, נכון. בן איש חי פרשת צו, שנה שנייה סעיף קטן קפה, כותב רבי נחמים, תראה עכשיו מה קורה עכשיו. ונכון להחמיר שאשתו נידה לא תביא קרים וקסתות בפניו לצורך בעלה, אף שיש בזה טורח. עד כאן לשונו של הבן איש חי, אני קראתי אותו מבפנים, יש פה ציטוט של הבן איש חי לפניי, פרשת צו סעיף קטן קפה, כותב הבן איש חי נכון להחמיר, פרשנה שנייה צו קפה. נכון להחמיר שאשתו נידה לא תביא קרים וקסתות לפניו, לפני בעלה, אף על פי שיש בזה צורך וטורח. אבל מה טענו על בית יוסף וסעיף י"א, זה סעיף לפניך. חנוך גם כותב שמותר לה קרים וקסתות, בגלל שזה לא דרך חיבה, רק סדנים אסור. פה הלשון שלו אפילו להביא. מצוין. תראה איזה חומר. כותב השולחן ערוך. אסור להציע מיתו בפניו. דווקא פריסת הסדנים והמקצה שהוא דרך חיבה. אבל הצעת הקרים וקסתות שהוא טורח ואין לו דרך חיבה שערי שלא בפניו, וכל מותר אפילו הוא יודע שהיא מציעה אותם. בן איש חי החמיר. עכשיו, מה שבית יוסף כתב שאסור להציע מיטה בפניו, דווקא פריסת הסדינים וקסתות שהוא דרך חיבה, אבל לשים לו כרית וקסתות שהוא טורח ואין דרך חיבה, זה מותר, וזה לשון שולחן ערוך. עכשיו, מבואר... זה מדובר בכל הגילאים הרב. בכל הגילאים. כל זמן שהיא לא מסולקת דמים. ברגע שנכנסת בהגדרה סולקת דמים, אז זה בית יוסף בסימן קצ"ד, נדבר. בסולקת דמים כבר נגמר? סולקת דמים, אז אין בעיה. לא, אני אומר בכל הגילאים, מכיוון שמגיע גיל מסוים שהכוח ליפול הוא לא כוח שיכול להתנפל בעת שהיא שמה סדין. פקושת את המד, אתה יודע שקוראים מד גברי. יאיר, בן כמה אתה יאיר? בן כמה אתה? אני אומר 49. רק 49? לא, בכלל, אני אומר. אתה 49, זה הכל? כן. זה הכל, למה אתה מדבר? שאלתי. אבל בכל מקרה יש גילאים שזה פנתר, אחר כך נהיה שפן, אחר כך נהיה... יאיר, עוד 10 שנים נדבר עם ישינו. קטסקונצ'ת שפן או פקושת את ה... דבש, הרב אומר צריך לאכול אחר כך. דבש, דבורים. לא, עם אגוזים. אוי, נו. אשר בקיא בזה, הוא כל הזמן בנים זכרים מוציא. כל זה בזכותו של הדבש. לא כל כך נשאר טוב בזה בהקלטות.
כן, אנשים לא מבינים מה מדובר. אנחנו בדרך שמענו. שקידים, תסביר להם מה זה שקידים. אסור לדבר ככה. מה אני יכול לעשות? אני משגע, תיקח אותם ואני שים את שם בצד שני. זהו, אני לא יודע. לא, אבל צריך להבין, כשיש הקלטות זה לא... כן, אני אמרתי, רבי נראה אומר לך, תיקח אותי, זה לא מתאים. זה לא מתאים, אתה לא יכול לדבר. וזה אני צריך להסביר את הדברים כפי הווייתם, אני לא יכול... לא, בסדר. גם הערכה לעשות. טוב, עכשיו בן איש חי כותב, זה נכון, הוא להחמיר ולא ציין דעתו של המרן. אז עכשיו מה, מחק קצת את דברי מרן, מה עושים? מורנו ורבנו כבר כתב על זה בטהרת הבית חלק ב' בעמוד ר' ג' שיש להקל בזה, והוא כותב שזה רוב לרוב הראשונים ואחרונים באמת כתבו רבי יוסף יוספה, הלבוש מהראשונים, חוכמת אדם, צמח צדק, פסקי דינים, ערוך השולחן, ועוד אחרים כתבו שבאמת הוא דעתו כמו מרן הבית יוסף. לכן לעניין להגיש לצלחת מאכל בפני בעלה, שהיא רוצה להגיש לו אוכל, שהיא נידה, כן? בבן איש חי בפרשת צו, סעיף כ"ד אחד לפניו, הוא כותב שטוב שלא תגיש בפניו, וככה דעתו של הרב בטהרת הבית חלק ב'. כתב שהדבר הוא מותר, דבר הוא מותר, דעתו של הרב זה דבר מותר, דאין בזה שום חשש. וזה כמו שכתב הבית יוסף בסימן קצ"ה, בדעת הרשב"א, ושלא אסרו חכמים אלא ביין מפני שרגילות לדבר עבירה. מיד ליד? לא, מזוג לו יין לפניו. לא, הצלחת. לא מיד ליד או שלא עדיף שימו להגיש? לפניו, להגיש לו לפניו. אבל בשאר המשקין זה מותר. ובכן, למזוג לו קולה, צ'אי, תה, קפה, בירה, כל מה משקים, כל סוגי משקאות מותר. גם מותר להגיש לפניו, מנטו, מה שאתה רוצה. זה רק אם הוא מבקש או שאם מצידה גם, גם ברגע מצידה, שהיא מראה... יין בכלל היא לא מגישה אפילו שיהיה בסדר. למה? שלא יין נסך. יין לא נוגעת, שלא יין נסך. גבר נוגע. למה? בבית. לא נוגעת ביין. נשים לא נוגעות ביין רב. במוצאי לא מבינה שבת. בזה. במוצאי מה יש שבת לה היא ביין? מוציאה הכל. לא מבינה. זה בבוק יין מקרר לקידוש, מה השאלה עכשיו? לא נוגעת בזה. יין גבר מוזג. אישה ממתי מוזגת יין? לא למזוג, מביאה לך יין. לא מביאה בכלל, לא נוגעת בזה. במוצאי שבת היא מכינה הכל, אומרת שתביא יין, אני מביא יין. אני אומר לה, אסור לה, למה מה? לא, אל תגזים. לא נותן לה בכלל, לקחת מה יין. התחתנת? שתביא אתה יין. מוקלט, אתה מוקלט. אני תגיד לו למה התחתנת, מה זה? שתביא יין. זה גם זה מה, בתפקיד שלה. עכשיו אם אני אגיד יש לה להם תביא הצעה. יין, היא גם תמזוג אחר כך. רבי יעקב, קניות גם. יש במסמך נכתב למה הוראות ההפעלה לאישה. זה למות אמבטיה, וגם להביא את היין. היין לא נגעת. מה יש? למה אסור לו לגעת? גם כמה אני נותן לה בצלחת, יש צלחת שם. אני שותה ואחרי בצלחת אני נותן לה. גם בוכרים אסור, ככה היו. אם היא לא, בוכרים אם היא ככה היו, תשתה אתה- בסלחת הזה, שפם יוצא של מוצאי שבת. פה לא נותן. זה בדיחה. הוא שם לה עכשיו בוכרי אתם לא בצלחת, צריכות. בצלחת נותן. אתה יודע, בוכרי אנשים היו לא שותים צריכות. זה מבחינה את הכל. כי אתה אתה שכחת. רבי יוסף, שכחת, תראה. מי שאמר לי, לא, אתה לא יכול לתת לה לשתות יין ממוצאי שבת, הזפם וזה, אמרתי, שמע טוב ידידי, זה ראיתי זה במירי, מירי כותב, זה באמת ראיתי זה במירי, הוא כותב שום דבר כזה, אבל וריג וזה שטויות, אם יש לה שפם והזקן זה כבר בעיה גנטית, אבל זה לא קשורה לבעיה של היין, כן? זה מירי אומר את זה וזה לא אני, אז תשכח מזה, לפי הרמה הם לא עושים הבדלה, אז הם מחמירים רבנו, בזה. אני לא מקליט, רק שתדע. מה אומר? לא, אני חושב שגם אתה לא תקליט, אבל כתבתי לך בוואטסאפ. אתה מתחיל איתי. טוב, תקליט, תראה מה שכתבתי לך אחר כך. אבל נראה על מה הבעיה עכשיו, לא הייתי בסדר? לא, הכל בסדר. על השפם הזה אני באמת חושב שבעיה גנטית, מה אתה שאני עושה? בסדר. צמח לה זקן, מה אני יכול לעשות? אתה יודע, במקדוניה אצלנו אומרים שיש מישהי כזו, אומר אתה בבית תעשה לך שתי קיורים באמבטיה, למה? אומר אתה מתגלח באחד, היא בשני, ביחד. אבל עושים היום עם לייזר, הכל, מסתדרים מהכל. בסדר? יש היום לייזר בלי כאבים, הכל. היום הוא דור אחר, עזוב, אני מדבר על סבתא שלנו, אתה לא זוכר? לא היה ככה? אנחנו לא יודעים אם לסבתא יסר אותה. בטח. בידיים, אה? בידיים, למה? הרב שאל בהתחלה ראינו לא ידיים ולא רגליים. לגבי תינוק, הרב שאל לגבי. כן, תינוק. טוב, בוא נדבר כאן. אנחנו שמענו את זה בדרך, הרב שאל. יפה מאוד. מה, לא היה שאלה טובה? שאלה אמיתית. מה?
אני חושב שהתינוק הזה בגלל כל מה שקורה היום ברחוב, ואנשים רואים ולא מבינים, בכלל אם אתה נמצא בסביבה חילונית, אני חושב שכן יהיה מותר להעביר מיד ליד. מה גם ברחוב אין חיבה, כבוד הרב. אני מעביר כי אני... נשמה, זה בדיוק מה שאני מדבר. אני איתך 100%. אני איתך 100%. זה אחד מהתיאוריות, מה שאני חושב. לא תיאוריות, זה לשון החילונית. זה אחד מהסעיפים או סניפים שאני רוצה להקל בזה. אין חיבה ברשות הרבים. אין חיבה ברשות הרבים. דבר שני, גם מה? זה בדיוק הביא אותה לדבר עבירה. איפה הכניס אותה? תחנה מרכזית, מה נעשה? לא הבנתי. דבר שלישי, יש ציבור שמסתכל אליך, אומר, גם דתיים אלה איקס, תראה איך זה נראים, תראה מה זה, שם ילד על הרצפה, דבר רביעי, מה עם הילד? שם אותו ברצפה פה, כל הטריינרים פה עברו, ירקו על הרצפה, דרכו עם הרגליים, שים ילד פה, כל הזמן אתה שומע אותו כמו בצמר גפן, עכשיו זורק אותו על הרצפה. מה, זה דרכה של התורה? טוב, ככה נראה לי, במקרים כאלה. במקום שאתה יכול, ודאי, אין יותר מישהו ממני שאוהב הלכה וצריך לעשות כל לפי הלכה. כן, אבל צריך שגם שכל מדי פעם, אתה מבין, כל זה מביא על ידי בעיות, לא יודע מה נגיד לך. זה בתינוק יוצא הרב אומר, או בתינוק... חד היתרה. מה יוצא? בתינוק יוצא מיד ליד, או... כן, אתה יוצא מיד ליד. כן, זה הסיפור, הוא הוציא אותי מהגלה, תעשי להביא לאמא שלו, כדי שיקפל את הגלה ולעלות לאוטובוס. אפילו נוגע בה? רגע. מה זה נוגע בה? ניגע בה, הוא יצא. אז זהו, אני קראתי לך את השח הזה. השח הזה שאני אמרתי לכם, רבותיי, צריך הוא לימוד בפני עצמו. הרב יצחקוב, סקור, שח קצ"ה סעיף קטן כף, השח הזה צריך לימוד. הוא יש לו כלל ברזל שם, רוויזיה הראיות, שח מאוד מדובר, אין ספר שלא דיבר על השח הזה, יש תילי תילים הלכות שנכתבו על ידו. אתם צריכים ללמוד את השח הזה באמת במתינות, ועכשיו אני מביא אותו והכה. זה המטרת כל השיעור הזה, שנגיד לכם את כל הטריקים, כל הנקודות שיכולים לעבוד כל השבוע, להתמקד בזה. השח הזה הוא ברזל, הוא משהו, אחד מהיסודיים שיש בהלכות נידה, כמו שיש שח במקום אחר בשם קפ"ח סעיף קטן ח'. שח זה המקום נדבר אנחנו שנגיע לקפ"ח, אבל נזכיר אותו כבר אם אנחנו בתוך הרוח הדברים של השח. השח כותב האם מותר שבעל שמבין שיודע בענייני הכתמים, האם מותר לבעלה לבד, כבוד הרב, לא? מה? סומכים עליך, להסתכל לבד ולהחליט שאשתו לפסוק. וכי שוחט יכול לפסוק לעצמו אם זה תווה אותו? אתה שאלתי שאלה, אין שאלתי לך שאלה עכשיו, אל תהיה יהודי אמיתי, עם שאלה או עונה עם שאלה. בטח, אם הוא למד, יודע, בטח. הוא נוגע בדבר. בטח שהוא נגוע בדבר, הוא יכול לפסוק לעצמו. הוא למד, זה כמו שהרב. הרב, ילדים שלו יבואו בשאלה בהלכות שבת או כל מה שצריך, הוא צריך לדעת. זה גם שבת, זה נוגע בו אישור, שבת זה בינך יש לו ובין נגיעה בורא אישית עולם. לזה. זה בינו ובין בורא עולם שבת. אני שואל את הילד שלי, מותר לשחק בכדור בשבת? הוא יודע לבד, שנייה. גם הוא יחכה, אף בשביל נאהב אותו, גם הוא יחכה, שנייה, תן נסיים. בסימן ש"ח, מרן כותב אסור לשחק בכדור. ילד שואל, אתה אומר, מה זה עכשיו קשור עליי? אני משחק גם בכדור? לא. אבל שאישה באה ושואלת אותך, אשתך, מותר, טמא, פחות מגגריס, יותר, זה, מה אתה אומר? אתה השאיר, אתה היחיד ומיוחד ויחידי בעולם שנוגע בדבר, זה עוד זמן. בשבת מותר, שהרצפה מרוצפת, מותר לשחק. אבי אשר, אני כבר מזמן עזב את הכדור, אני התקדמתי. אתה עדיין בכדור. אני אנסה להגיע לרשב"א. מה אתה עונה על זה? גם שח הזה לא יכול לדבר. ובכן יש כמה שחים שהם כללים מאוד חשובים מאוד, שאי אפשר להתקדם איתם בשום מקום. גם אתם חייבים אותם בכיס, כי זה הרבה פעמים מוציא לך את החיים, את כל מיני כללים ופסיקות שהביאו שח ותז. אני אומר לכם, ביורי דעה פה בהלכות נידה, במיוחד שח הוא מאוד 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 יסודי. מי שלומד שולחן ערוך רואה שיש הבדל גם, אתם לומדים, לא? אני בטוח. שיש הבדלים גדולים בין שח לתז. אתם לומדים את הלשון של שח ותז. שח הוא יותר למדני, שח הוא היה ראש הישיבה, הוא יותר למדני. מהפוקי מתז שיותר לשון פסקנית, יותר לשון של הפסקנית. תסתכלו את הלשון שלו. השח הוא בדוק, והן, וציינתי, ועיין, ודוק, וקושיה לשם, ודוק, והן מה שכתבתי בסימן אחר. זה הלשון של ראשי הישיבות. יען גמרא זו, יען גמרא זו, יען גמרא זו, יצא לך עיניים מה שיען בכולם. ותז הוא יותר מסביר, מביא לך את ההלכה למעשה. אבל לא משנה, השח הוא מאוד כללי, ואנחנו נלמד אותו שהוא חשוב מאוד, אנחנו לא יכולים להתקדם בלי ידו. עכשיו כל זה באתי להגיד, על השח הזה זוכרים, על התינוק, הסיפור היה ככה,
יש אוטובוס, באוטובוס עכשיו 402 לבני ברק. זוג צעיר, אתה רואה צעיר, למה? כי הם נראים צעירים, ילדים וגם ילדים עושים ילדים. וגם יש לו ילד קטן, עכשיו מוציא אותו מהגלה, הוא החזיק אותו בידיים, וצריך לקפל את העגלה. עכשיו אם הוא בוכרי, היא תקפל את העגלה. אבל הוא פונדוז, אז הוא צריך לקפל את העגלה. אז מה הוא עושה? צריך למסור לה את התינוק, שהיא תיקח אותו, הוא יקפל את העגלה, אחר כך היא תגזיר לו והיא גברת, מדמואזל, היא תעלה לאוטובוס, נכון? אז יש פה איזה נתינה, מיד ליד, מיד ליד. עכשיו זה מפתחות, זורקים באוויר, מה אתה עושה ככה? תפוס! תפוס אתה! סטנגה עם הילד, אם יפול הרצפה, מה יהיה בר מינן? אז מה עושים? אבל בפרסיה מותר אמרת להביא. אז שאני שואל, על זה נולדה תשובה, זה מה שדיברנו. רב יצחק קרובים, מה אתם אומרים, נכון? מעבירים בפרסיה אם זה מותר. זה נקרא באנגלית make a sense, בתרגום, בעברית זה נקרא עושה שכל. אני חושב שאף רב לא יגיד אחרת, לדעתי. אני לא יודע, זה מה שאני חושב, ואתה יודע שאין לי מחשבה בכלל, אני לא חושב בכלל, אני אומר מה שפוסקים אומרים. אם האישה פזיזה הוא יכול לזרוק לה את הילד, אם היא פזיזה היא יכולה לתפוס, יכול לזרוק אותה. אני רוצה לדון עוד נקודה, אתם מוכנים? אתם מוכנים כולכם היום? יש עוד נקודה מעניינת שפוסקים דנו על זה, וזה בעניין של הרבה פעמים יש צורך כזה. באים לא להתגרש חס וחלילה, זה לא הייתה שאלה, אבל הם מגיעים לאיזה דיון לפני בית הדין, לא הולכים לערכאות. זה דעת הרמה בחושן משפט בסימן כ"ה. ודאי, כותב הרמה, ומי שהולך לערכאות הוא מרים יד לתורת משה. אין ללכת לערכאות. אלא אם כן קיבל אישור. אלא אם כן קיבל אישור. בית המשפט, זה ערכאות בית המשפט. זה נקרא היתר ללכת לערכאות. אבל בינתיים הוא בלי היתר. והם צריכים לבוא לאיזה בית הדין, להעיד, כי הם היו שם, ראו איזה דבר, הם צריכים להעיד, זוג בא, אפילו שאישה פסולה לעדות, אבל הם משלים, כן, בחוש משפט, בסימן למדי, כן, זוכר? בסימן למדי, נכון להעיד? מה יש? עדות לחופה יכולה לקחת אישה? למה לא? אישה לא לוקחת. לא לוקחת. אישה פסולה לעדות. היא תגיד שלא ראיתי. אבל הם באים ביחד, או באים איזה לבקש איזה משכנתה של דירה, צריכים לקנות דירה. עכשיו, בנק לא שואל אותם, אשתך מותרת או לא? מה זה אותך מעניין, תגיד. והם באים עכשיו, צריכים לשבת לאיזה ספסל משותף. עכשיו, מותר להם לשבת לספסל המשותף הזה, או אסור להם? מה אתם אומרים? אם זה לא מתנדנד מודע. אם זה ספסל מעץ כן, אם זה מברזל. אין חיבה בבנק, טוב בסדר, זה גם תלוי לפי הרמה שלך לרוב, לא? איזה דברים. זה לא נכון? נכון, הכל נכון. פספסתי פה את התשובה לגבי הרב שאם הוא יודע. אם תשאל אותי עוד פעם על הכדור זהו. לא בכדור. מה? האם מותר לו לבדוק או לא? לא שמעתי. בסדר, אני לא שמעתי. חילקנו בין, יש בו סכנה, אין פה סכנה, בסוף דרבנן דאורייתא. מה זה סכנה? אם הוא עכשיו בודק פד, האם טהור או לא טהור, אסור לו לבדוק? לא, האם הוא יכול לבדוק את הבדיקה? נוגע בדבר. קודם כל הפד זה לא שייך, הוא לא מקבל טומאה. דבר שני, אם הוא יכול לבדוק, שח כותב שהוא יכול לבדוק, ולא מטעם בהלכות שבת, אלא שח כותב שהוא לבדוק, כי זה מדובר על הבירור. הוא כתוב רק ספסל מתנדנד. איך? שנייה, תבלבל, אתה תמתין. רגע, הרב, לא הבנתי. תביא לי את השולחן ערוך אתה. אז מותר לו זוג אתה. לפסוק זוג אתה בוא לפה. שב שם. הרב, מחילה, לא שמעתי. מותר לו לפסוק לו אם זה טהור או לא טהור? שאם זה נוגע בו. אתה מוכן לשמוע? אז עדיין אין תשובה? תשובה יש, רציתי לקרוא אותי מספר. איפה זה עכשיו? למה זה קורה? סימן. אפשר עוד להקשות על השאלה? שיהיה יותר פיקנטי. זה מה שאתה רוצה. להגיד שהוא רב שכונה ורק הוא יודע את ההלכות דידס, רק הוא בקיא בזה. זאת אומרת, שבאים משפחה ולפסוק, האם זה מותר לו להגיד או לא?
מה הבעיה? למה לא? אבל מה מצד ברור שאפשר? ואשתו? מה אתה רוצה עם אשתו? נגיד עכשיו אשתו מביאה לו מראה לו, מותר לו לפסוק כן או לא? אמרתם שזה דרגו בו. תפסוק, נו, מה הבעיה בו? קיצור. כן, יכול. תתרחק ממנה, אחי. לתשובה עכשיו. וזה הכל. שמעת. חדר אחר תלך. פזמוס גקרוסטו. בבקשה. אני מתנצל חברים, מה אמרתי לכם? קפ"ח סעיף ח' בשח, אני שנים לא רואה את השח הזה, אז זה לא קפ"ח סעיף ח', זה קפ"ח סעיף ז'. אז אחד לפנן, זכרתי את הח', אני לא יודע, אבל זה חקוק לי בראש זה ח', אבל בסדר. למה? כי אני יודע. כי בדפוסים הישנים זה היה ביחד, הם חלקו אותו פה, עכשיו אני מבין למה. פה זה חדש, אני מחפש את זה ח' זה פה, אני יודע את זה בצד הזה. תראה מה זה, הזיזו לי את השלושה שורות למעלה. מה זה, אינו חוצץ? ביטל אותי, לא. לא, זה משגע אותי הדפוסים החדשים. הוא הזיז לי שורה אחת, אני לא מוצא את זה. ואמרתי עוד מעט אני מתבזה פה, אבל הנה. וכתבו אותו סוד בסוף פרק כל היד. איפה? נידע שח סעיף קטן זין סימן קפ"ח. נידע דאכול לראות דמי אשתו. הוא מביא מהרש"ל בהגעותיו, וכן כתב אגודה שם בסימן י"א. זה אומר שפירושו, אשר אתה רצית, בבקשה, מה שרבי יוסף אומר לך, כל זה מדובר עם בירור, אתה יכול. ובכן, נחזור לענייננו. קצ"ח סעיף ז'? קפ"ח. קפ"ח, לא הבנתי. איפה ספסל? לא, אמרתם על הספסל. הבנתי. קפ"ח. אז כתוב שספסל. מה אמרו ספסל בסוף? עכשיו ספסל. יש כמה חילוקים שם. רבנו קפ"ח סעיף קטן זין הוא. המרשל והאגודה. סעיף. המרשל והאגודה מביאים קטן. איזה בקוף זין? קפ"ח, סעיף קטן. קפ"ח סעיף קטן זין הוא. זה ניתן להלכה? כן. עכשיו זה מעריך, זה דיבור המתחיל? כן, הוא בבית יוסף. דיבור המתחיל אין סומכין, אבל זה בספר, כתבו התוספות. בספר, כתבו התוספות. טוב, מה רציתי עוד? עכשיו כן, התחלנו על הספסל, נכון? יש פה ספסל מתנדנד. כן. למה מתנדנד? מה זה? זה הקרוסלה הזאת? קרוסלה זה בדיוק, ספינה. גם זה, הולכים לטיול. טיול מאורגן בין המשפחות. עכשיו כל הזוגות יושבים ביחד. עכשיו איזה ביזיון זה להגיד, לא יכול לשבת על הדיבור, אמא שלי תשב בינינו. מה? הנה. איך זה נראה? זה סעיף A. לא יושב במיטה מיוחדת לה, אפילו שלא בפניה. כותב הרמה, ואסור לשב על הספסל ארוך שמתנדד, ואינו מחובר לכותל, וכשאשתו נידה יושבת עליו. ויש מתירים כשאדם האחר מספיק שבן או בנה. ולכן לא ילך עם אשתו בעגלה אחד או ספינה אחת. ואם הולך רק דרך טיול, כגון לגנות ופרדסים וכיוצא בזה, אבל אם הולך מעיר לעיר לצורכו, מותר אף על פי שהוא ואשתו הם לבדן, בלבד שישבו בדרך שלא ייגע זה בזה. קוף. מה קוף? סימן. קוף צדיק A, סעיף A. קוף צדיק. עכשיו אני מבין שבת חתן, אחרי כבר לילה, היום מושיבים ילד בין חתן וכלה. בדרך כלל אני לכל המשפחה ישבתי, אני זוכר אותי הושיבו. אמרו שזה צדיק, זה יישב בינינו. כולם בני זכרים ילדו אחרי שאני ישבתי. יש פה שאלה, האם מותר לעשות שייט באגם, היא בצד הזה של פידלים, הוא אומר בגלל שזה מתנדד יש קצת בעיה, אני טוען שזה לא כל כך בעיה כי... אז מה אם זה מתנדד? מה הוא אומר? פסק הלכה. טוב. קודם כל בוא נלמד את הכלל של לא, הוא אומר שמתנדד, זה מה זה מתנדד? פה לכאורה הם לא נוגעים, כי הוא בצד הזה והיא מאחורה. הוא בצד הזה, יש פשוט פידלים מתבטלים. הם לא נוגעים. קודם כל שניהם לא צריכים לעלות. זה לא בבית, הרב, זה מול הקהל, מה הבעיה? איפה למה הסעיף הזה? קוף צדיק ה' סעיף A. שלחתי לך את זה. הם לא צריכים קוף צדיק ה' סעיף A. כותב הבן איש חי, אתם איתי?
פרשת צו, סעיף קטן כ"ג, שכתב להחמיר לשבת בספסל יחד, ואני כותב את הראשונו. ואם יש ספסל ארוך שאינו מחובר לכותל, הוא מתנדד כשיושבים עליו, אסור לשב שניים עליהם, אף על פי שנוהגים זה בזה. אפילו בבית יוסף כתב חומרה זו, ליושב ספסל, שמעתי שנוהגים בה אשכנזים, זה ככה לשון הבית יוסף. אבל ספרדים לא נהגו כן, והנה המנהג פשט בהירנו מקודם דקדמתה שלא לשב עליו שניים, אף על פי אין נוהגים זה בזה. זה השולחן, זה המחילה, זה הבן איש חי, פרשת צו, סעיף קטן כ"ג, שנה שנייה. שמעתם? גם אנפידלים לא. בדיוק. עכשיו, לא, אבל הוא מחמיר. רגע, הוא מדבר על ליבר בן איש חי. ליבר בן איש חי, רגע, עזוב אותו, הוא צודק על בן איש חי. עכשיו נמצא בכל הדבר הזה שברור שבן איש חי כתב נגד שולחן ערוך. זה לא שייך. כי שולחן ערוך העיד שמנהג הספרדים להקל בישיבה על הספסל. עכשיו רואים שמנהג שם היה כנגד הבית יוסף. אמנם באמת יש ברב כותב ביביו... השולחן ערוך כותב את זה בבית יוסף? השולחן ערוך מביא את המנהג הזה בבית יוסף, ובן איש חי לוקח, הוא אומר, אני יודע שזה מנהג אשכנז, אז אם לא ככה, אבל פה בינינו ככה חסידה קדישה, הם אנחנו נוהגים. על זה מורנו ורבנו דיבר ביביע עומר, חלק י' תרשום את זה. ביביע עומר חלק י'. משם היה פרשת צו, נכון? צו. סעיף קטן כ"ג. עכשיו יש מרן ביביע עומר חלק י' יורד דעה סימן נ"ח. מה זה נ"ח? תזכרו כולם. חלק י' יביע עומר אור אחים סימן נ"ח, הוא כולו על ה... הוא ביורד דעה. חלק י' לעולם. חלק ט' הוא כל התשובות על הרב בן ציון אבא שאול. בחלק י' יש את כל ההוראות לרוב של רבנו הבן איש חי. שם ביורד דעה יש לו הוראות סימן נ"ח, נוח. למה זה נוח? כי נוח אלה הרב לכתוב את התשובות. סעיף? רגע, בסימן נ"ח זה כל ההערות על הבן איש חי, אבל גם זה לא הסוף. אלה שערות לחלק א', חלק ב', חלק ג', חלק ד'. אתה צריך לדעת בסימן נ"ח הוא מחולק לפי ספרים של הרב פעלים, זה הערות על הרב פעלים. ופה נמצא הערות על חלק ג', כמדומני זה סעיף קטן ט"ו או ט"ו. שם הרב מביא את ההערה הזו, מה שאנחנו מדברים על הספסל, והרב כותב שמדברי זיו כצדק שכתב לחוש רק לחומרה של אשכנזים שהחמירו, כתב הרב ביביע עומר שנימד דבריו שלא היה מנהג הזה פשט בבגדד כדי להחמיר, אלא הם יכולים לשב אפילו על הספסל אחד. שמעתם? הבית יוסף כתב, חומרה זאת בישיבת ספסל, שמעתי שנוהגים שהאשכנזים אבל ספרדים לא נהגו בה, זאת אומרת מותר לשבת. בין שזה קבוע לקיר, בין שזה מתנדב. אבל איך, הרב? עכשיו, רגע, מיד אני אענה. עכשיו רגע אנחנו רואים שלא יושב במיטה מיוחדת לה בספסל שלפניה, הפירושו שבית יוסף הביא בשם הרעב"ד, אם אסור לישון, לשבת ושאר הדברים, זה יוצא מכל זה שהם נמצאים בתיאטרון אחד על שני, אפשר שם כיסאות. נמצאים באיזה מקום שכל המשפחה יושבים, מותר להתיישב. נוסעים באוטובוס לעבודה בירושלים או לשום טיילת בישיבה או בת בסמינר, נוסעים באוטובוס, מותר לשבת. בהסעה יושבים, מותר לשבת. עכשיו, כל זה, שמתם לב שיש פה כלל גדול, שבית יוסף הביא לו אותו שיש הבדל בין המנהג האשכנזים למנהג הספרדים. עכשיו, לא להתפתח, רבנו הגדול, בן איש חי הוא הגדול. לא, אני לא צריך לשבח אותו, כן? מי אני, מה חיי. אבל אתם רואים שבן איש חי, עובדה. לא נקט תמיד כמו שולחן ערוך, אנחנו קיבלנו הוראות לשולחן ערוך. אין פה מה להתבייש, אל תתבלבלו. זה האמת. לא כתב כדעת בית יוסף, אז אין סכנה. כאילו מותר. עכשיו, מה שהרב יצחקוב שואל, מה יהיה, מה שז'נק אמר, מה שבזן כזל, זה מדובר על הספסל המתנדד. מה יהיה על המקום של הפדלים? או קצ'לה. מה ההבדל בין הוא מתנדנד, לא מתנדנד, פדלים או לא פדלים? גוף נוגע בגוף, אסור, מה קשור? גוף לא נוגע בגוף, היא יושבת פה, הוא יושב פה, באמצע יש אותה. מה אתה מתחכח איתה?
דופק אותו בכתף, אין לך מה לעשות. מה אם לוקח בצד, היא יכולה לגעת בי? סמוטרי, סוש. ודאי, יאיר, עשית קייקים. פייקים, נו. מדלים יש לי. יש צערה, מגיע מדלים. באוטובוס שאתה נוסע מה? באוטובוס. אצלי הייתה שאלה, הרב, ברגע שהוזמנו לשבת חתן, בזמן שהייתה נידה, מה אני אמור לעשות? אנחנו בחדר אחד. אני צריך לקחת עוד מישהו איתי בחדר אחד. מה אתה לקחת? מה אתה מדבר? לא. מה אתה רוצה לקחת לחדר? לא, כאילו, איך, מה צריך לעשות? צריך להפריד מיטות. ברור. מצוין, זהו, תודה. אז מותר לה. בטח. מה עכשיו? מי אתה רוצה לקחת לחדר? לא, כאילו, בן. בן. תינוק. שכאילו... יאללה. חברים, אתם שומעים? אני רוצה לגמור עם זה, נו. חברים, בואו, אני רוצה לגמור את הספסל המתנדנד, וזהו, ובסוף קצת פרסומות. ספסל מתנדנד. קצת פרסומות, יש לי פה לדבר גם על הנסיעה הזאת בעגלה של הטיול, על הספסל המתנדנד, וקצת פרסומות לשבוע הבא. פדלים, מה יצא כבוד הרב? עכשיו אנחנו נראה את הפדלים. יאנה מורוקי, פתאום מורוקי. Skoj. טוב, רבותיי, יאיר, יאללה, יש לנו ספסל המתנדד, כמו שאמרנו שנחלקו ראשונים, אם מותר לבעל ואישה לשבת על הספסל המתנדד, או שאינו מתנדד כשאישה נידה. קודם כל, מקור הדין הזה זה בדברי מרדכי, כתב בשם צפנת פנח בשם הרש"י, שאסורים בעלה ואישה לשבת על הספסל אחד כשאישה נידה, היינו אפילו ספסל שאינו מתנדד. זה היה חלק המחמירים. זה תזכרו, זה המרדכי בשם צפנת פנח בשם הרש"י. יש לנו שיטה שנייה שזה תרומת הדשן. תרומת הדשן גם הראשון כותב בשם אחד מהגדולים, כך אומר, לא יודע מי זה הגדול הזה, אבל זה בזמנו שתרומת הדשן אומר הוא גדול, שבאמת הוא גדול. כן, שאין לאסור לשבת על הספסל מחובר לכותל הבית, בכל מקום על הספסל המתנדנד זה איסור, אז הוא דעה אמצעית. ויש לנו הלכות חיים. מי היה השני? תרומת הדשן. והדעה השלישית היא מה שהלכות חיים מביא, מובא בבדק הבית, בבית ישראל בבדק הבית מביא אותו, שאסור לשבת יחדיו על הספסל המתנדד. בכל מקום יש מתירים אם ישב האדם ביניהם. פירושו גם על הספסל המתנדד, אם מי שיושב ביניהם, אפילו בן בת, לא תינוק, אבל קצת גדול, שהוא יכול לשבת. עכשיו הבית יוסף, כמו שהסברתי מקודם, אמרתי, ובכן ראינו, יש לנו 3 דעות. מרדכי, נכון? בשם צפנת פנח בשם הרש"י, אסור. יש לנו תרומת הדשן שמביא על מחובר לקרקע, מחובר לקיר מותר, ומתנדנד אסור. ויש לנו את הדעה השלישית, נכון? דעה השלישית של הלכות חיים, שבו בבדק הבית, שאם בן אדם יושב ביניהם, גם על הספסל המתנדד מותר. ובכן לבית יוסף הביא את החומרה הזו, זה יושב על הספסל, וכותב שלמדתי שנוהגים קצת מאשכנזים, הספרדים לא. וזה בן איש חי פרשת צף השנה השנייה, סעיף קטן כ"ג, כותב כן, נכון, זה אשכנזים נוגע פה אצלנו בעיר, ככה זה. כל מורנו ורבנו, כמו שהסברתי, ביבי אומר חלק י', סימן נ"ח, הערות על חלק ג' שרב פעלים, סימן ט"ו, כותב לא היה דבר כזה בבגדד, וזה שמעתי בסם זיו כצדק, ובכן אין בזה בעיה. שולחן ערוך בא ומשמיט את כל השיטה הזו, והרב הביא את זה בטהרת הבית חלק ב', יש שם באריכות הוא מדבר על זה, וכותב בשם אבני שוהם בחלק א', שישיבה משותפת על גבי ספסל המתנדד, מחובר בכותל, לשעשוע אסור גם לבני ספרד, וכל שכן לנתנדד עליו. פירושו הם באים לנדנדנות בפארק, מכיר את החסידים מתנדנים, זה יהיה אסור. אבל מה כתב שאסור לשבת? למרות שהיא ארוכה? למרות שהיא ארוכה. לודקה, которая у нас была в парке. פארקי, לובקה. לודקה, זה סירה. אני יודע. אחד עומד בצד אחד, השני עומד בצד שני. אבל אם היא יושבת לבד, ומנדדים אחד את השני. אם היא יושבת לבד, הוא יכול לדחוף אותה? לדחוף לה. בסוף, זה בסוף. רק שלא יהיה למטה, שלא יהיה זה. זה מה שקורה בסוף. לא, הוא לא ייגע בזה, בכבלים האיכותיים האלה. יכול, לא.
תיקח את הנכדים, תנדנד אותם, זאת אשתך. זה פעם שהיה, זה מסרטים שראינו. הגבר כזה מנדנד אותה. זה רק בסרטים היה דבר. רק בסרטים היה דבר. הרמ"א כותב שאסור לשבת על הספסל המתנדנד בכל מקום, כתב שיש מתירים, כי ישר אדם אחר מפסיק ביניהם. יש נקודת הכסף שמדבר על שלושה טעמים שאוסרים לשבת על הספסל המתנדנד. א', אתה שומע, לא שומע. בנקודת הכסף הוא כותב סעיף קטן א', שהוא כותב 3 טעמים למה לא עושים את זה. א', בגלל הערעורים, מה שאתה כתב, מה שאתה דיברת. 2, משום איסור נגיעה, מה שכבודו התיר קודם. ושלישי, כיוון ששניים יושבים ביחד, אב אלי כי יושן עמה במיטה. זה קצת נראה לכם רחוק, אבל זה הטעם. עכשיו יש לכם גם נסיעה בדרך הטיול. זה תרומת הדשן, כמו שהזכרתי מקודם. כותב שילך בעגלה עם אשתו נידה, מותר. אפילו אין בעגלה אלא האיש ואשתו. אמנם ללכת עם אשתו נידה בעגלה דרך טיול לגנות וכרמים, וחי גבנה, לא ברילנה להתיר. מה זה בעגלה? מה זה בעגלה? זה לא עגלה של תינוק. זה בעגלה, זה אפילו בג'יפ, טיול ג'יפים. זה נקרא עגלה, טיול ג'יפים. הולכים לספארי, רק זה שאיזה אריה לא יקום וטרוף לו את הראש. כרכרה של מלך. כרכרה. בספר האגודה, שגם ירושן כותב, שיכול אישה לשבת עם אשתו בקרון. קרון זה של הרכבת, בוז. פויסט. כן, בקרון או בספינה, אפילו שמתנדדים, רק שהפסיק שם אדם ביניהם. שולחן ערוך השמיט את הדין הזה, ובכן זה לא שייך, אם זה לצורך נסיעה, שנושא בוטל. הרמ"א כתב בשם תרומת הדשן, שלהתיר אף דרך טיול ומחמיר תבוא עליו ברכה. גם אפילו חונדול יגיד לך אם זה דרך טיול, הוא מחמיר כן, אבל בטיול מחילה הרב אומר טיול, אישה בדרך כלל היא מפחדת לכל דבר. אפילו שהתירו לנו לשבת אחד ליד השני בג'יפ שאנחנו נוסעים, יש תעלה. אז היא כל הזמן צועקת ועושה ככה, אימא'לה! אז מה קורה פה? תסריט את זה. תהיו דוגרי, אתה בג'יפ, בגיאורגיה, נוסע בג'יפ שם, בערי קפקז. פתאום, אימא'לה! אתה צריך לבדוק לקחת תאריכים. אנחנו נדבר מתי זה וסת קבוע וסת לא קבוע, לקחת תאריכים, לפי זה אתה קונה כרטיס. פתאום אורחים הגיעו. מה זה פתאום אורחים הגיעו? לא הזמנתי אותם. אדוני, כדורים שחטה, לא אורחים הגיעו. אז זה מה שהקדמה הראשון, השיעור הראשון, זה מוכר בסתה, למה אתה מדבר? כדורים שחטה, יחיקה. יכול להיות שזה ידפוק לך את התוכנית, שבקייק לא תמצא מחירים טובים. זה יכול להיות. זה כבר לא מעניין מחירים. הבעיה זה שהיא... טוב, שבוע הבא אם ירצה השם, כי אנחנו כרגיל מגיעים לכאן.